פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת ואתחנן. השבת הקרובה בסייעתא דשמיא נקראת שבת נחמו, על שם ההפטרה שנקרא בשבת זו הראשונה מתוך שיבה דנחמתה, פסוקים בנביא מספר ישעיהו, פרק מם: נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם, דברו על לב ירושלים וקראו אליה, כי מלא צבאה, כי נרצה עוונה, כי לקתה מיד השם כפליים בכל חטאותיה. הפטרת פרשת נחמו פותחת במילים נחמו נחמו עמי, נחמה כפולה, וכך כל ההפטרות של הנחמה הן באות בכפול: אורי אורי, התעוררי התעוררי, סוס אסיס, אנוכי אנוכי הוא מנחמכם. בויקרא רבה פרק י' דורשים חז"ל: רב עזריה בשם רב יהודה בר סימון פתח קריה בישעיהו. מספר כאן הנביא מה קרה לו בשעה שהוא ישב בבית המדרש. אמר ישעיה: מטייל הייתי בבית תלמודי. ישעיהו מספר בפעם הראשונה שנגלה אליו הקדוש ברוך הוא: מטייל הייתי בבית תלמודי ושמעתי קולו של הקדוש ברוך הוא, את מי אשלח ומי ילך לנו? הקדוש ברוך הוא שואל: את מי אני אשלח לנבואות ומי ילך? ואומר: הנני שלחני. אומר ישעיהו הנביא לקדוש ברוך הוא: אני מוכן, תשלח אותי. אמר לו הקדוש ברוך הוא לישעיהו הנביא: ישעיה, בניי תרחנים הם, בניי סרבנים הם. אם אתה מקבל עליך להתבזות וללקוט מבניי, אתה הולך בשליחותי, ואם לאו, אין אתה הולך בשליחותי. אמר לו: על מנת כן, אני מוכן ללכת, למרות שאני יודע שהם סרבנים, למרות שאני יודע שהם תרחנים, אני מוכן ללכת. גבי נתתי למכים ולחיי למורטים, לכן מוכן לקחת ישעיהו את התפקיד וללכת להתנבא על עם ישראל. אמר לו הקדוש ברוך הוא: ישעיה, אהבת צדק, אהבת לצדק את בניי, ותשנא רשע, שנאת מלחיוון, על כן משכחה אלוקים אלוקיך שמן ששון מחבריך. מהו מחבריך? אמר לו: כל הנביאים קיבלו נבואה נביא מפי נביא, שנאמר, כתוב אצל משה רבינו: ויעצל מן הרוח אשר עליו, ויאמר נח הרוח אליהו על אלישע. כל נביא מקבל מנביא אחר את הנבואה, אבל אתה מפי הקדוש ברוך הוא, שנאמר: רוח השם אלוקים עליי, יען משך השם אותי. חייך שכל הנביאים מתנבאים נבואות פשוטות, ואתה נבואות כפולות: אורי אורי, התעוררי התעוררי, סוס אסיס, אנוכי אנוכי ומנחמכם, נחמו נחמו עמי. אם ככה זכה, בעקבות זה שישעיהו הסכים ללכת, הוא זכה שאת הנבואה הוא מקבל באופן ישיר, והנבואות שלו הן נבואות כפולות. עד כאן דברי המדרש בויקרא רבה. הנביא ישעיהו נחשב הנביא של הנחמה, כל הנבואות שלו נבואות של נחמה, וכך אומרת גם הגמרא במסכת ברכות דף נ"ז: שלושה נביאים הם, מי שרואה אותם בחלום זוכה למשהו: הרואה יחזקאל בחלום יצפה לחוכמה, הרואה ישעיהו בחלום יצפה לנחמה, הרואה ירמיהו בחלום ידאג מן הפורענות. אם ככה, ישעיהו הנביא מסמל את הסמל של נבואת הנחמה. אנחנו בשבת זו מתחילים בסייעתא דשמיא את הראשונה מתוך שיבה דנחמתה. כמו שתוספות במסכת מגילה דף ל"א עמוד ב' אומר תוספות, שהחל מפרשת פנחס קוראים ג' דפורענותא, שיבה דנחמתה ותרתי דטיופתא. הסדר הוא שלושה של פורענות, שבע של נחמה ושניים של תשובה. שלוש של פורענות ושבע של נחמה זה המספר 10, זה מספר של שלמות. יש על זה מאמר שלם להבין למה זה בא בסדר של 10, אבל לא זה הנושא שלנו היום.
בכל אופן, זה מה שכתוב בתוספות. תוספות מיד במקום, שם במסכת מגילה, אומר תוספות, שאומנם הסדר של השיבה דנחמתה זה לא כסדר שכתוב בנביא. בנביא זה כתוב בסדר אחד, ושם מי שמסתכל על ההפטרות, יש נבואות שמופיעות בנביא קודם לכן, אבל הן נאמרות אחר כך. שואל תוספות, למה זה? אומר תוספות, זה דרך הנחמות להיות הולכות ומשתבחות. לא לפי הסדר שזה כתוב, אלא זה הולך ומשתבח. כך אומר תוספות. האבודרהם, כשהוא מדבר על ההפטרות, הוא קורא להפטרות של שיבה דנחמתה, הפטרות נוע ארקש. אתם תקראו שם בספרי הפוסקים, תראו הפטרות של נוע ארקש, הכוונה להפטרות של שיבה דנחמתה. זה מתחיל בנחמו, ותומר ציון עזבני, ואחרי זה ענייה סוערה לא נוחמה, זה נוע. אחרי זה מגיע ארקש, אנוכי מנחמכם, רעני הכרה, קומי אורי וסוס אסיס. ביחד זה נוע ארקש, תשמעו את המושג הזה, תדעו על מה הכוונה. שואל האבודרהם, מה זה הסדר הזה של השיבה דנחמתה? מה פתאום בסדר שזה הרי לא כסדרן? כותב האבודרהם, בדרך צחות נראה כי תקנו לומר בתחילת הפטרת הנחמות נחמו נחמו עמי. דהיינו, הקדוש ברוך הוא אומר לנביאים, לכו תנחמו את העם שלי. ומחוזרים הנביאים, הלכו לעם ישראל, מנסים לנחם אותם. עם ישראל לא מתנחם. חוזר בחזרה לקדוש ברוך הוא הנביאים, באותו רגע שהם באים לכנסת ישראל, והם אומרים לכנסת ישראל, תתנחמו. אומרים להם כנסת ישראל, מה נתנחם? הם אומרים לנביאים, ותומר ציון עזבני השם. הקדוש ברוך הוא עזב אותי, איך אני יכולה להתנחם? ואז היא לא מתנחמת. וחוזרים הנביאים חזרה לקדוש ברוך הוא ואומרים לו, ריבונו של עולם, עם ישראל לא מוכנים להתנחם, שנאמר ענייה סוערה לא נוחמה. עם ישראל לא מוכנים להתנחם. וחוזר בחזרה הקדוש ברוך הוא ואומר לנביאים, לכו תגידו להם, אנוכי אנוכי הוא מנחמכם, לא הנביאים יבואו לנחם, אני אבוא לנחם אתכם. באותו רגע ששומעים את זה כנסת ישראל, הם מתעוררים. הנביאים אומרים להם, קומי אורי כי בא אורך, תתעוררי, הקדוש ברוך הוא מגיע. ובאותו רגע שכנסת ישראל שומעת את זה, היא אומרת, סוס אסיס השם, תגל נפשי. כותב אבודרהם, אם ככה כל סדר ההפטרות זה הסדר של דו-שיח, שבין הקדוש ברוך הוא לבין כנסת ישראל. בילקוט שמעוני, בספר איכה ועוד תף רש י"ח, כותב הילקוט שמעוני, למה נאמר נחמו נחמו עמי? רבי אומר, לפי שכל מכות הללו של לקו כפולות היו, שכן ירמיהו אומר שבר על שבר, בחות תבכה, עיני עיני, חטא חטאה, גם נבואות הזעם באו כפולות. היות ונבואות הזעם באו כפולות, עיני עיני, בחות תבכה, כל זה בא כפול, כמו שזה בא כפול, גם הנחמה היא כפולה. וכל כך למה? למה גם נבואות הזעם באות בכפול? אומר המדרש, לפי שחטאה בכפליים, שנאמר כי שתיים רעות עשה עמי, כיוון שחטאה בכפליים, לקטה בכפליים, שנאמר כי לקטה מיד השם כפליים בכל חטאותיה, ולפי שמצוותיה כפולות, נחמותיה כפולות, שנאמר נחמו נחמו עמי, אורי אורי, התעוררי התעוררי, אנוכי אנוכי ומנחמכם. יוצא איפה, נבואות הזעם היו כפולות, אם נבואות הזעם כפולות, גם הנחמה כפולה, וכל זה בא בגלל שהחטא הוא כפול. אנחנו בעזרת השם רוצים להבין מה מונח כאן, מה זה הנחמה הכפולה בעקבות החטא הכפול, אבל כדי להבין את זה אנחנו צריכים להציב כמה וכמה יסודות קודם לכן. בספר אוזניים לתורה של הרב סורוצקין, בביאורו להפטרת נחמו נחמו עמי, כותב הרב סורוצקין דבר מאוד מעניין. הוא שואל, מה זה נקרא חטא כפול? חטאו בכפול ומתנחמים בכפול. הוא שואל, מה זה חטא כפול? חטא כפול שייך, אם יש לו שיעור, אם יש לו שיעור, אתה אומר, על השיעור הזה חטאו בכפול. מה שייך לומר חטא כפול? אומר הרב סורוצקין יסוד מאוד מעניין. הוא אומר שבני האדם הצטברו בשבע מצוות, עוד לפני שניתנה תורה, נתן הקדוש ברוך הוא לעם ישראל שבע מצוות. לא לעם ישראל, אלא לכל העולם כולו. שבע המצוות הללו, כותב הרב סורוצקין, זה האלף בית כדי להיות בן אדם. אם אתה לא מקיים את השבע האלה, אתה לא בן אדם.
השבע האלה זה מינימום כדי להיות בן אדם. מה זה? עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, א', ב', ג', ד', א', עבר מן החי, ברכת השם, גזל דינים. זה א', ב', כדי להיות בן אדם. לאחר מכן, כשהקדוש ברוך הוא נתן תורה לעם ישראל, הוא ייחד אותם מעל אומות העולם, ונתן להם עוד 606 מצוות, כמניין רות, אלה מצוות שנוספו על שבע מצוות בני נוח. ביחד קיבלנו 613 מצוות. כותב הרב סורוצקין, אם ככה ישנם שני סוגי מצוות, שבע כבני נוח ו-606 כבני ישראל. אבל לאחר שניתנו לנו 606 כבני ישראל, התנצבו השבע לתוך תרי"ג המצוות. עכשיו אנחנו חייבים בשבע האלה לא כבני נוח, עכשיו אנחנו חייבים בהם כבני ישראל. יוצא, אומר הרב סורוצקין, שאם יהודי חוטא בעבודה זרה, הוא לא רק חוטא כאדם שהוא עובד כוכבים שעבד עבודה זרה. אם הוא חוטא בעבודה זרה, עכשיו הוא א' כל, הוא חוטא כבן אדם, כמו בנוח, ב' הוא חוטא כבן ישראל שחטא. זה נקרא חטא כפול. אם עברת על אחת משבע מצוות בני נוח, ועברת עליה כיהודי, עברת על חטא כפול א', כי אתה בן אדם, ונצטווית כבן נוח, חוץ מזה הצטווית כעם ישראל. זה ציווי נוסף. אומר רב סורוצקין, בוא ותראה מה שאומרים לנו חז"ל. בפרשת בולו כתוב ביאלקו שימויני, יהודי שבא לעבוד את בעל פאור, רחמנא ליצלן, עם ישראל הלך לעבוד את בעל פאור, נכנס יהודי לעבוד לבעל פאור, כולנו יודעים שהעבודה זרה של בעל פאור, שאדם פואר את עצמו ועושה צרכיו על הפסל הזה. כתוב שם במדרש שיהודי אחד ניגש וכינח את עצמו בחותמו של אליל, לא פחות ולא יותר, הלך לכנח את עצמו בחותם של בעל פאור. והיללו כל הגויים, כל עובדי בעל פאור היללו את היהודי הזה, אמרו מעולם לא השכיל אחד מהם לעבוד אותו עבודת אמה כמו היהודי הזה בחוכמתו. כזה מחמיר בעבודה זרה לא היה לנו. מחמיר כזה יכול להיות רק יהודי. אומר הרב סורוצקין, בוא ותראה, כשיהודי חוטא בחטא כזה, הוא לא חוטא כמו כל הגויים כבנוח. הוא חוטא א' כבנוח, ב' הוא חוטא כיהודי שהלך לעבוד עבודה זרה. אם ככה, אומר הרב סורוצקין, עכשיו תבין טוב מאוד, ישנם גם עונשים כפולים. מה זה עונשים כפולים? אם יש מקום אחד בעולם שיש בו רעב, רחמנא ליצלן, אנגליה, אין מה לאכול, אז כל מי שגר באנגליה סובל, יהודים ושאינם יהודים, כולם סובלים. אבל ישו אומר עונשים מיוחדים לעם היהודי שהגויים לא סובלים מזה. אם יש לך אינקוויזיציה, אם יש לך גירוש ספרד, אם יש לך שואה, אין לגויים עם זה כלום. זה עונשים מיוחדים לעם היהודי. עד יש מושג של חטאו בכפליים, ויש מושג של לקו בכפליים. לקו בכפליים, א', עונש שכולם מקבלים אותו, וב', מקבלים עונש שהוא מיוחד לעם היהודי, שאין אותו לאומות העולם. רק העם היהודי מקבל עונש כזה. ולכן, היות ויש לקו בכפליים וחטאו בכפליים, יש גם נחמה בכפליים. הנחמה היא א' כל כבן נוח, וב' הנחמה היא כעם ישראל. אלה דבריו של הרב סורוצקין. אנחנו רוצים ללכת במהלך אחר לגמרי. נתחיל בסייעתא דשמיא, נפליג למחוזות אחרים לגמרי, ובסוף נגיע ליישב מה זה נחמו נחמו עמי. כולנו מכירים את הגמרא במסכת תענית, אמנם אנחנו עכשיו נמצאים כבר במוצא תשבו, אבל עדיין האבלות בעיצומה, למרות שאנחנו ברוך השם כבר אכלנו, אבל האבלות בעיצומה, עדיין לא מתגלחים, עדיין לא אוכלים בשר ולא שותים יין, יש יותר מיוחד לכבס, לכבוד שבת, זה דבר שהותר בכבודה של שבת. אבל מלא היה שבת, רבי יוחנן אומר שאם הוא היה באותו דור, הוא היה קובע את התענית עד י', התענית עדה נמשכת, בית המקדש שרה, נשרף עוד בשעות האלה במלוא העוצמה. כתוב בחז"ל, חמישה דברים הראו לאבותינו בתשעה באב. נגזר על אבותינו שלא ייכנסו לארץ, וחרב הבית בראשונה או בשנייה, נלכדה העיר ביתר ונחרשה העיר. אומרת הגמרא בתענית חפתת, בשבעה נכנסו נוכרים להיכל ואכלו וקלקלו בו שביעי שמיני
ותשיעי סמוך לחשיכה הציתו בו את האור, והיה דולק והולך כל אותו היום כולו, שנאמר אוי לנו כי פנה היום, כי נטו צלילי ערב. והיינו דאמר רבי יוחנן, אלמלא הייתי באותו דור לא קבעתיו אלא בעשירי, מפני שרובו של היכל נשרף בו ביום. ורבנן שקבעו אותו בתשיעי באב, משום התחלת דפורנות העדיפה. דברי גמרא מפורסמים מאוד. לפי שיטת הבית יוסף, מה שכתוב במשנה, עיקר האבילות הוא בשבוע שחל בו. אבל אנחנו שפוסקים, האשכנזים שפוסקים כשיטת הרמ"א, מתחילים את דיני האבילות כבר מ-17 בתמוז, על פני שלושה שבועות, והוא בסדר עולה כל הזמן. בתחילה מ-17 בתמוז לא מתחתנים, מ-17 בתמוז כבר לא שומעים מוזיקה, מ-17 בתמוז ההלכות שמתחילות מ-17 בתמוז לא מסתפרים ולא שומעים מוזיקה ולא קונים דברים חדשים, אמנם יש כאלה שאומרים בדבר האבד רק מראש חודש, כל הדברים שנוהגים בהלכות האבלות. מראש חודש עולה כבר העניין של האבלות, כבר לא מחפשים, כבר לא מתרחצים. מגיע תשעה באב, יש חמישה עינויים. אכילה, שתייה, רחיצה, שיחה ותשמיש, אלה חמשת העינויים. ובירושלמי, במסכת תענית בפרק ד', אומר שהיו מקומות שהתענו תשיעי ועשירי. כך הוא כותב, אבל אנחנו לא נוהגים את זה להלכה. דווקא בעיצומו של יום, תשעה באב, נאסר עלינו להניח תפילין, ונאסר עלינו להתעטף בציצית, עד שעת הצהריים. גם אסור לנו לשבת על כיסא גבוה, צריכים לשבת על כיסא נמוך, גם זה עד שעת הצהריים. מהצהריים ואילך, מותר כבר לשבת על כיסא, מותר להתעטף בטלית ולהניח תפילין. שואלים כל המפרשים, למה זה? למה מהצהריים ואילך, כשבית המקדש נשרף ושיא השריפה, בדיוק אז מתירים לך לשבת? לכאורה היה צריך להיות שנמשיך לשבת ברצפה עד בין הארבעים ממש, ונניח תפילין ממש סמוך לחשיכה, ודווקא במנחה אנחנו קמים במנחה מחצות ואילך, קמים מהרצפה, אפשר לשבת על כיסא, מניחים תפילין ומברכים ברכת כהנים ומתחילים לומר נחם. כשבית המקדש אוחז בשיא שרפתו אומרים נחם. ככה שואלים כל המפרשים כולם. התשובה שכותב המשנה ברורה בסימן תקנ"ה, סימן קטן א', בשם ספר סדר היום, אנחנו עושים את זה כדי להראות נחמה באבלנו, כדי להראות שאנחנו מתנחמים באבל, שאנחנו לא נמצאים בדיכאון חס וחלילה, לא שאנחנו נמצאים בייאוש, אדרבה, בשיא החורבן, כשהבית המקדש שוחט בשיא שרפתו, אנחנו נמצאים במצב הזה שאנחנו קמים מהרצפה, מתיישבים על כיסא ואומרים נחם, כי אנחנו בטוחים שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו. כדי להבין מה מונח כאן במשנה ברורה הזה, מה מתכוון סדר היום, ניכנס בעזר השם להסבר של גמרא שדיברנו עליה בשבוע שעבר במבט אחד. אנחנו רוצים בעזרת השם היום לדבר עליה ממבט אחר. בשבוע שעבר דיברנו על הגמרא במסכת מכות דף כ"ד עמוד א' למטה, נזכיר אותה בקיצור נמרץ וניכנס קצת לעומק, כפי שבעל הזרע ברך רבי ברוך ברכיה שפירא מנסה להבין מה כתוב בגמרא הזאת, הוא מגיע למסקנה נפלאה שבה אנחנו רוצים לעסוק בסייעתא דשמיא. אומרת הגמרא, רבן גמליאל ורבי אלעזר בן עזריה, רבי יהושע ורבי עקיבא היו מהלכים בדרך ושמעו כל המונה מפלטה של רומי בריחוק 120 מיל. התחילו הם בוכים ורבי עקיבא מצחק. רבן גמליאל, רבי אלעזר בן עזריה, רבי יהושע בכו ורבי עקיבא צחק. אמרו לו, מפני מה אתה מצחק? אמר להם, מפני מה אתם בוכים? אמרו לו, הקושיים הללו שמשתחווים לעצבים ומקטרים לעבודת כוכבים, יושבים בטח והשקט, ואנו בית אדום רגלי אלוקינו שרוף באש ולא נבכה. אמר להם, לכך אני מצחק. ומה לעוברי רצונו כך, לעושי רצונו על אחת כמה וכמה. דיברנו בשבוע שעבר מה שאומר הזרע ברך, מה שהפלא שלהם היה, הרי מה שכתוב שהגויים יש להם כוח לשמוח, הכל בא מה-70 פרים. ואומר, אם אין 70 פרים, אז איך הם שמחים? על זה דיברנו בשבוע שעבר. שוב פעם אחת היו עולים לירושלים, כיוון שהגיעו להר הצופים קראו בגדיהם, כיוון שהגיעו להר הבית ראו שועל שיוצא מבית קודשי הקודשים. התחילו הם בוכים ורבי עקיבא מצחק. אמרו לו, מפני מה אתה מצחק? אמר להם, מפני מה אתם בוכים? אמרו לו, מקום שכתוב בו והזר הקרב יומת, עכשיו שועלים ילכו בו ולא נבכה,
אמר להם, לכך אני מצחק. דכתיב, העיד על עדים נאמנים, את אוריה הכהן ואת זכריה בן יברכיהו, וכי מה עניין אוריה אצל זכריה, אוריה במקדש ראשון וזכריה במקדש שני, אלא תלה כתוב נבואתו של זכריה ונבואתו של אוריה. באוריה כתיב ציון שדה תחרש, ובזכריה כתיב עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים. עד שלא נתקיימה נבואתו של אוריה, הייתי מתיירא שלא תתקיים נבואתו של זכריה. עכשיו שנתקיימה נבואתו של אוריה, בידוע שנבואתו של זכריה מתקיימת. בלשון הזה אמרו לו, עקיבא ניחמתנו, עקיבא ניחמתנו. זו הגמרא שבה מסתיימת מסכת מכות. באים רבותינו, ובראשם הספר הזה רברך, ושואלים כמה שאלות. דבר ראשון, מה פתאום אומר רבי עקיבא? עד עכשיו הייתי מתיירא שמא נבואתו של אוריה לא תתקיים. עכשיו שאני רואה שנבואתו של זכריה התקיימה, אני יודע שאוריה התקיימה, אני יודע שנבואתו של זכריה תתקיים. אנחנו עולים לתורה היום בהפטרה, ודבר אחד מדבריך אחור לא ישוב ריקם. כל דברי הנביאים אמת, שום דבר לא ישתנה. אז איך אומר רבי עקיבא, הייתי מתיירא שמא זה לא יתקיים. עכשיו שזה יתקיים, וידוע שזה יתקיים. יש כזה מושג של דבר נבואה שנאמרה לא תתקיים, כך שואל בעל הזרע ברך. שאלה נוספת הוא שואל, משמע שבפעם הראשונה שרבי עקיבא הסביר להם, שמה שהם שומעים כל המונה מפלטה של רומי, הוא הסביר להם, אם לעוברי רצונו כך, לעושי רצונו על אחת כמה וכמה. למה הם לא אמרו לו, עקיבא ניחמתנו? משמע שרק אחרי התשובה השנייה, שהם ראו שואל יוצא מבית קודשי הקודשים, ושמעו את ההסבר בנבואה של אוריה וזכריה, שם הם כבר הבינו פעמיים את גם מה שהיה בפעם הקודמת של רומי. כאן הם אומרים לו, עקיבא ניחמתנו, עקיבא ניחמתנו. למה פעמיים? עכשיו זה גם על הסיפור הקודם. עכשיו הם גם הבינו את הסיפור הקודם. שואל הספר זרע ברך, מה עכשיו הובן להם? הסיפור הקודם יותר טוב, איזה נחמה מופיעה בסיפור הראשון שלא התנחם אצלהם כל כך? רק אחרי שהוא הסביר להם למה שואל יוצא מבית קודשי הקודשים, עכשיו הם גם הבינו את המונה של רומי. כך שואל הזרע ברך שאלה מאוד יפה. שאלה נוספת הוא שואל, למה באמת חיברו את שני הסיפורים האלה יחד? גם את הסיפור של רומי וגם את הסיפור של ירושלים, חיברה הגמרא שניהם במסכת מכות. והוא שואל למה חיברו את שניהם יחד. כדי להבין את הדברים נציב עוד כמה וכמה שאלות בסייעתא דשמיא. הרמב״ם בהלכות העניות בפרק ה' כותב הרמב״ם על חמישה דברים שאירו בתשעה באב. כותב הרמב״ם, עירה נגזר בו שלא ייכנסו לארץ ישראל, חרב הבית בראשונה ובשנייה, נלכדה העיר ביתר, ובו ביום המוכן לפורנות חרש תונוס רופוס הרשע את ההיכל, לקיים מה שנאמר ציון שדה תחרש. הרמב״ם חורג ממנהגו, הוא לא מעתיק רק את נוסח המשנה, הוא כותב נלכדה העיר הגדולה ביתר, הוא לא כותב וחרש תונוס רופוס את ההיכל. הוא כותב לך, ובו ביום המוכן לפורנות, חרש תונוס רופוס הרשע את ההיכל, לקיים מה שנאמר ציון שדה תחרש. הרמב״ם מביא מקור לעניין של ציון שדה תחרש, לא סתם ככה חרש תונוס רופוס הרשע. אם הרמב״ם מחפש מקור לכל דבר, שואלים המפרשים, למה הרמב״ם לא מביא את המקור לנלכדה העיר ביתר? הגמרא במסכת גיטין, שהיא מדברת על לכידת העיר ביתר, מביאה הגמרא פסוק, לקיים מה שנאמר, גדה בחורי אף כל קרן ישראל. לכידת העיר ביתר היה המושג הזה, של גדה בחורי אף כל קרן ישראל. אז למה הרמב״ם לא אומר ככה? חמישה דברים אירו בתשעה באב, אחד, נגזרה גזרה לא להיכנס לארץ ישראל, שניים, חרב בית המקדש בראשון ובשני, שלוש, נלכדה עיר ביתר לקיים גדה בחורי אף, היי, נחרש ההיכל לקיים ציון שדה תחרש. למה זה לא מפיע? אם הרמב״ם מביא פסוק רק לגבי נחרשה ירושלים, סימן שיש איזה משמעות מיוחדת. שאלה נוספת שמאירים המפרשים לגבי גמרא במסכת תענית. הגמרא במסכת תענית דף חפתת מספרת סיפור. כשחרש תונוס רופוס הרשע את ההיכל, באותו יום נגזרה גזרה על רבן גבניאל להריגה. הגמרא מחברת בין שני אירועים. באותו יום שנחרש ירושלים, נחרש ההיכל, התבקש רבן גבניאל נשיא ישראל להריגה. הגיע השליח מטעם רומא להרוג אותו,
אמר להם בהלכות הם מתבקש, מבקשים את רבן גמליאל. הגיע השליח, וששמע רבן גמליאל שמחפשים אותו הוא ברח. רץ אחריו השליח, השיג אותו ואמר לו, אם אציל נא לך, מה איתי לאלמא דעתי? אם אני אציל אותך, אתה תביא אותי לעולם הבא? אמר לו, הן. אמר לו, הגוי תשבע לי, נשבע לו. אחרי שנשבע לו, אומרת הגמרא, סליק לאיגרא, נפל ומת. עלה לגג, הפיל את עצמו ומת. שואלת הגמרא, מה הוא הרוויח בזה שהוא עלה לגג ומת? אומרת הגמרא, וגמירי, דכי גזרי גזירתה, ומיד חד מיניו מבטלי לגזירתיו. ברומא היה כלל. אם בהחלטה, נגיד, קיבלו החלטה מסוימת, וההחלטה היו ארבעה אנשים, ואחד מארבעה קרה לו משהו, הם היו מבטלים את הגזירה. למה? הם ראו בכך אות מן השמיים שלא מסכימים לגזירה. אז הוא הלך והפיל את עצמו מהגג לרצפה, אומר, אחד מת, התבטלה הגזירה, אז עזבו את רבן גמליאל. שואלים המפרשים שאלה עצומה, מה הגמרא מדגישה לנו? שבו ביום שחרשתו נוסחופוס את הרשע, את ההיכל, בו ביום נגזרה הגזירה לרבן גמליאל. מה זה משנה אם זה באותו יום או שבועיים אחר כך? למה הגמרא מספרת לנו ששני הדברים האלה חייבים להתחבר יחד? שאלה נוספת שעומדים עליה רבותינו בשבוע הבא, ט"ו באב, עליה אומרת המשנה במסכת תענית, לא ימים טובים לישראל כ-15 באב או כיום הכיפורים. אומרת הגמרא, בשלמה יום הכיפורים מובן, יום של מחילת עוונות, יום של קבלת לוחות שניות מובן, אבל מה קרה בט"ו באב? מונה הגמרא כמה וכמה דברים שקרו בט"ו באב. בין הדברים שאירו בט"ו באב, אומרת הגמרא, רב מתנה אמר, אותו היום ניתנו הרוגי ביתר לקבורה. אותו היום ט"ו באב הרשו לקבור את הרוגי ביתר. מיליוני אנשים היו מחוץ לקבר והתירו לקבור אותם בט"ו באב. ובאותו יום, אומרת הגמרא, תקנו ביבנה הטוב והמיטיב. הטוב שלו הסריחו והמיטיב שניתנו לקבורה. עד כאן דברי הגמרא מסכת תענית. אותה גמרא מופיעה גם במסכת ברכות. אומרת הגמרא, שבאותו יום שהובאו הרוגי ביתר לקבורה, תקנו הטוב והמיטיב. איפה אנחנו אומרים הטוב והמיטיב? בברכת המזון. מיד אחרי ובני ירושלים אנחנו אומרים הטוב והמיטיב. כותב הראש במסכת ברכות, הטוב והמיטיב ביבנה תקנוה כנגד הרוגי ביתר, וכבהוה בברכת המזון שכולה הודעה. ואומר הירושלמי בפרק ז' הלכה א', במסכת ברכות, משחרבה ביתר נגדעה קרן ישראל. שחרבה ביתר, הקרן של עם ישראל, הכבוד של עם ישראל נגדע, ואינה עתידה לחזור עד שיבוא בן דוד. ומשום כך תקנו הברכה על הרוגי ביתר אחר בוני ירושלים. אחרי שיבנה ירושלים, ממילא תרום בחזרה קרן ישראל. לכן חיברו את שניהם ביחד, איך שהרוגי ביתר לא הובאו לקבורה, העיר ביתר נלכדה, כל האנשים שם נהרגו, זה הרי נורא והיום, בחז"ל כתוב שגרו שם מיליוני אנשים, כולם נטבחו, דם זרם שם, הרי כמו נחלים כתוב בחז"ל. כשהם הובאו לקבורה, אומרים חז"ל, זה היה היסוד של עם ישראל, אז נגדעה קרן ישראל, ולכן תקנו לומר את זה בברכת המזון, לומר לנו שכשיבנה בית המקדש, והקדוש ברוך הוא יבנה את ירושלים מחדש, אז תרום גם מחדש קרן ישראל. והשאלה שנשאלת היא מה החיבור שיש בין שניהם. עוד הערה אחת לפני שניגש לסגור את המעגל. במסכת בבא קמא דף נ"ט מספרת הגמרא סיפור. מספרת הגמרא על רבי אליעזר זעירא. רבי אליעזר זעירא הלך ברחוב עם נעליים שחורות. אז מי שהלך עם נעליים שחורות זה היה סימן לאבל. ראו אותו חכמים שהוא הולך עם נעליים שחורות, שאלו אותו, מה פתאום אתה הולך עם נעליים שחורות? אמר להם, אני מתאבל על ירושלים. שאלו אותו, וכי חשוב אתה להתאבל על ירושלים? הם ראו בזה יוהרה, מי שלא מתאים להתאבל על ירושלים, פתאום באמצע ט"ו בשבט הוא מתאבל על ירושלים, זה לא שלושת השבועות. פתאום באמצע השנה הולך עם נעליים שחורות, עוד לאבלות. שאלו אותו, מה, אתה ראוי להתאבל על ירושלים? חשבו שהוא מתנהג ביוהרה, ועצרו אותו למעצר. חבשו אותו בבית המעצר, תארו לעצמכם, היום היה קורה דבר כזה, שמישהו יוהרה, היו מכניסים אותו לכלא, כמעט ולא היו אנשים בחוץ. פעם מי שהיה חשוד ביוהרה, היו קולעים אותו. יופי. תפסו אותו, את רבי אליעזר זעירא, קלעו אותו. אומרת הגמרא, אמר להם רבי אליעזר, אל תזלזלו בי, אני אדם גדול. או, פתאום מגיע אדם שלא הכירו אותו, ואומר להם שהוא אדם גדול. אומרים, נו,
איך אנחנו נדע אם אתה אדם גדול או לא? בבקשה, תשאלו אותי איפה שאתם רוצים בשס. כל שאלה שתרצו, אני אענה לכם תשובה. או הוא אומר, או שאני שואל אתכם, איך שאתם רוצים. או אני שואל, או אתם שואלים. אמרו לו, טוב, תשאל אתה. הוא שואל. הוא שואל אותם שאלה, מה קורה? מי שהזיק לחברו שקצץ את הדקל שלו, כמה חייב לשלם לו? הולך בן אדם, יש לו דקל, בדקל אין פירות. חודש, ניסן, אין בדקל פירות. הוא בא לעץ הדקל, קורץ את הדקל. כרגע אין בו פירות, אבל לקראת חודש אב אלול, כל הדקל מתמלא בתמרים. האם הוא צריך לשלם לו תמרים שעתידים להיות בדקל, או שלא? הוא קצץ לו את הדקל, ברגע שהוא קצץ בדקל לא היה פירות, הוא משלם לה כרגע רק דמי דקל בלי פירות. זאת השאלה שנשאלה. טוב, בכל אופן, דנים בגמרא, כל הסוגיה שם דנה עם דקל לפירותיו או לא, בכל אופן, הגמרא מסיימת שם ששמים את זה ב-60, לא ניכנס לסוגיה ההלכתית שבעניין. כל מי שקורא את הגמרא הזאת, שואל את עצמו, הרי רוצה להראות להם ראיה שהוא תלמיד חכם. הוא רוצה להראות להם שיש שאלות שהוא ישאל, הם לא ידעו לענות. חסרות שאלות? ייכנסו לדיני תומה וטהרה, ייכנסו לסוגיה של תגרי לוד. חסר סוגיות בשעה שאתה לא מוצא את ידיך ורגליך בהם? הוא בא שואל אתם שאלה, דקל לפירותיו, דקל שעדיין עתיד להציב פירות. משלמים על הדקל, משלמים על הפירות. שאלה לכאורה מאוד פשוטה, איפה יש כאן כל כך הרבה חוכמה? הבן איש חי הולך בפשטות, עונה תשובה מאוד פשוטה. אומר הבן איש חי, מה שהוא רצה להגיד להם, רבותיי, דקל בלי פירות, אבל בסוף יוציא פירות. כולם יודעים שבסוף יוציא פירות. הוא אומר, גם אני כרגע בלי פירות, אבל תחכו קצת זמן, גם אני אדע. תפסתם אותי, אני עוד לא יודע. הוא אומר, כמו שהדקל יוציא פירות, אם אני אתקדם בקצב הזה, גם לי יהיה פירות, אז תעצבו אותי. ככה כותב הבן איש חי, בדרך מאוד פשוטה. אני חושב שבדקל הזה מונח היסוד של חורבן ירושלים. ואני רוצה בעזר השם לעמוד בהמשך להבין מה העניין הזה ששאלו אותו אם הוא ראוי להתאבל על ירושלים או לא, הוא הביא להם ראיה מדקל. וננסה בעזר השם ללכת במהלך להבין את זה, אבל קודם כל לא נקדים את המאוחר, נתחיל מההתחלה. בספר לששון ולשמחה על ענייני המקדש, החורבן והגלות במאמר י' ג' מודפס שם מאמר שכתב אותו הגאון רב דוד כהן, ראש ישיבת חברון. הוא כתב מאמר נפלא על ענייני החורבן והגאולה, הוא מעתיק את זה ככתבו וכלשונו, כמו ששלח לו ראש ישיבת חברון, ואנחנו רוצים להוציא משם איזשהו תמצית של רעיון שהוא כותב. הוא בפתח דבריו מציב שאלות, חלק מהשאלות ששאלנו, והוא עונה עליהן תשובה מאוד מעניינת. בגמרא במסכת ברכות דף ד' עמוד ב', אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן, מפני מה לא נאמר נון באשרי? הכוונה לתהילה, תהילה לדוד. בתהילה לדוד יוצאות כל אותיות האלפבית חוץ מנון. שואל, למה אין נון באשרי? אומרת הגמרא, מפני שיש בה מפלתן של שונאי ישראל. דכתי, פסוק בספר עמוס, נפלה לא תוסיף קום בתולת ישראל. אמר רב נחמן בר יצחק, אפילו אחי חזר דוד ושמחה ברוח הקודש. שנאמר סומך השם לכל הנופלים. אומרת הגמרא, במערבה בארץ ישראל מתרצי הכי, בארץ ישראל תרצו את הגמרא כך, נפלה לא תוסיף, אם היא נפלה יותר לא תיפול, נפלה לא תוסיף ליפול בתולת ישראל, אלא מה? מכאן ואילך היא תקום. במערבה הסבירו את הפסוק אחרת לגמרי. חזל לקחו את הפסוק הזה, נפלה לא תוסיף קום בתולת ישראל, אם היא נפלה היא יותר לא תקום. במערבה לקחו את הפסוק הזה בדיוק להפך, נפלה לא תוסיף ליפול, אלא מה? קום בתולת ישראל, עם ישראל יתרומם. שואל הגאון מבין לשאלה עצומה, מופיע בספר אמרי נועם כמדומני במסכת ברכות. שואל הגאון מבין לשאלה עצומה, מה פירוש הדבר? באים בני מערבה ומשנים לגמרי את מהות הפסוק, מי שקורא את הפסוק בפנים רואה שזה לא המשמעות של הפסוק. אני רוצה לקרוא בפניכם את הפסוק בעמוס. שימו את הדבר הזה אשר אנוכי נוסע לכם קינה בית ישראל. נפלה לא תוסיף קום בתולת ישראל, נטשה את אדמתה אין מקימה,
כי כה אמר השם אלוקים, העיר היוצאת אלף תשאיר מאה, והיוצאת מאה תשאיר עשרה לבית ישראל. שואל הגאון מווילנה, איך אתה יכול לקחת פסוק כזה ולהסביר אותו? נפלה, לא תוסיף פול עוד, אלא מכאן ואילך קום בתולת ישראל. כל הפסוק מדבר על עם ישראל שירד עד התהום. כותב בספר אמרי נועם בשם הגאון מווילנה, הוא הביא דברי גמרא נוספת. י"ח כללות קילל ישעיהו הנביא את ישראל, ולא נתקררה דעתו עד שאמר, ירהבו הנער בזקן. הוא לא נרגע, ישעיהו לא נרגע, עד שהוא לא קילל אותם בכללה הכי חמורה, ירהבו הנער בזקן. שואל הגאון מווילנה אותה שאלה, איך אפשר להבין שישעיהו הנביא, שכל מה שנאמר עליו, אהבת לצדק את בניי, ותשנא רשע, הוא מקלל אותם ב-18 בחורות, והוא לא נרגע. עד שהוא לא מוצא את הברכה, הכללה, הקשה מכולם, הוא לא נרגע. איך אפשר להבין את זה? שאלה נפלאה. אומר הגאון מבין לתשובה עוד יותר נפלאה, ואת התשובה שלו ננסה להסביר. אדם עלה ל-100 מדרגות, הוא מתחיל לרדת, יש לו 100 מדרגות לרדת. הוא מתחיל לרדת והחליק. החליק, אבל במדרגה ה-20 הוא תפס את עצמו. במדרגה ה-20 הוא נעצר. הוא נעשר במדרגה ה-20, וזהו, עכשיו יש לו עוד 80 מדרגות לרדת. הוא עוד יכול להמשיך להחליק. אבל אם הוא יגיע, אומר הגאון מווילנה, מי המדרגה הראשונה עד לקרקע? מהקרקע אומר, אין יותר לאיפה להחליק, הוא על הקרקע. אם הוא הגיע למדרגה ה-20, יש לו 80 מדרגות שהוא צריך לאחוז את עצמו, שמה הוא ייפול. אבל אם הוא התגלגל והגיע לקרקע, אומר, מהקרקע אין יותר לאיפה לרדת. אומר הגאון מווילנה, זה מה שאומר הנביא. נפלאה. אם עם ישראל הגיע למצב שהוא הגיע לדיוטה התחתונה, הוא כבר ברצפה, מכאן ואילך אין לו לאיפה ליפול. מכאן ואילך רק יש קום בתולת ישראל. מכאן רק קמים, אין יותר לאיפה להידרדר. זה המקסימום של הירידה. וזה מה שקילל ישעיהו הנביא את ישראל ואמר להם. ירהבו הנער בזקן, זה שיא הכללה. אז מה הוא קילל אותם? בעצם ישעיהו שאהב לצדק את בניו, מה כתוב פה? טיפלו עד התהום, אבל משם ואילך יש רק צמיחה. אין משם ואילך עוד ירידה. משם ואילך הכל צומח, הכל מתרומם. אלה דברי הגאון מווילנה, ואנחנו רוצים בעזרת השם להביא לו ראיה. הרמח"ל בדעת תבונות סימן קלמד. כותב הרמח"ל, הנביא כשהוא מדבר על הגאולה, קורא לגאולה תוציא צמחה, כארץ תוציא צמחה וכגנה זרועיה תצמיח. אומר הרמח"ל, הזרעונים עצמם ראיה לדבר, שמתקלקלים תחת הארץ אך לא מתבטלים, אלא מאפר יחזרו ויצמחו. כותב הרמח"ל, זרע, כשאתה רוצה לזרוע אותו באדמה כדי שיתחיל להצמיח מחדש, הזרעון הזה נמצא באדמה מרכיב ומן הריקבון צומח הצמח. אומר לנו הנביא, כותב הרמח"ל, זה מה שהנביא מתכוון. בגלות, כשמגיע חורבן, אם רוצים לדעת מתי יוצאים מהחורבן, צריך הזרעון הזה להרכיב, ומן הריקבון הכל צומח. הדברים האלה כתובים בספורנו, וכותבים בכלי יקר, שניהם פסוק נפלא, שלא היינו מעלים על דעתנו שהפסוק הזה בכלל מדבר על נושא החורבן. כותב הספורנו, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, והיה זרחה כאפר הארץ, ופרצת ים הבקד מצפונה ונגבה. כותב הספורנו, והיה זרחה כאפר הארץ, ברגע שזרחה יגיע לאפר הארץ, כשהם יגיעו לאדמה, אם הם יגיעו לאדמה, מכאן יתחיל תהליך של ופרצת. קודמן שהם לא יהיו באדמה כאפר הארץ, לא יתחילו פרצת. פרצת מתחיל ברגע שהם באדמה. כך כותב הספורנו. אומר הכלי יקר, למה זה? וטעם הדבר, כי כל זמן שאינם בתכלית השפלות, אינם תולים ביטחונם בהשם, וחושבים להינצל מפח יקוש על ידי תחבולות אנושיות, ועל כן ריחק השם את האדם, ורבה עזובה כי לא בטחו בישועת השם. אך כשיראו כי אזלת יד השתדלותם, ואין עוזר וסומך, אז עיניהם נשואות אל השם, לקרוא אליו בעת שצר להם, והשם שומע. ובאותו זמן התשועה באה דרך בריחה מן הקצה אל הקצה. דהיינו מן תכלית השפלות אל תכלית המעלה.
וזה מה שנאמר במדרש על פסוק בספר שמואל, מקים מאפר דל. אומר לנו הקדוש ברוך הוא לאברום אבינו, והיה הצרכה כאפר הארץ, תדע לך, כל זמן שהם יהיו במצב שהם לא אפר, לא תתחילו פרצת. אתה רוצה לדעת מתי יתחילו פרצת? זה יהיה מצב רק שהם יהיו כאפר הארץ. עד כאן דברי הספורנו והכלי יקר. רבותיי, לאחר מכן נוכל עכשיו בסייעתא דשמיא לעבור שלב שלב להגיע אל הנקודה שאנחנו רוצים לעסוק בה. כתוב בגמרא, וכך אומר הספר על ענייני המקדש, כתוב בגמרא שרבי עקיבא ראה את השועל שיוצא מבית קודשי הקודשים. הם בכו ורבי עקיבא צוחק. שאלו אותו, מה אתה צוחק? אמר להם, מה אתם בוכים? אמרו לו, מקום שנאמר בו הזר הקרב יומת, עכשיו שואלים ילכו בו ולא נבכה? אמר להם, לכך אני מצחק. מה הוא צחק? מפרשים תשובה פשוטה מאוד. כל זמן שאין מושג ששואלים ילכו בו של ציון שדה תחרש, עדיין עם ישראל לא הגיע לאפר הארץ. הנביא לא סתם כך אמר, ציון שדה תחרש. כדי להגיע למצב של ופרסת, צריך עם ישראל והיה זרחה כאפר הארץ. אם הם יגיעו למצב של אפר הארץ, ירדו לדיוטה התחתונה של האפר, עד שבמקום קודש הקודשים שואלים ילכו בו, אמר להם רבי עקיבא, עכשיו אני רואה את המצב של עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים. אם הגיעו למצב שהגרעין נכנס באדמה והתחיל להרכיב, מכאן אני כבר רואה רק צמיחה. זה מה שאמר רבי עקיבא, לכך אני מצחק, ועיד על ידים נאמנים, את אוריה ואת זכריה. למה הוא תלה את שניהם ביחד, את אוריה עם זכריה? הוא בא להגיד לעם ישראל, להגיע לתוצאה של עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, צריכים קודם כל להביא את ירושלים למצב של ציון שדה תחרש. אם נגיע למצב כזה, שעם ישראל יהיה כאפר הארץ, משם מתחילה צמיחה. אם ככה נוכל בעזרת השם להבין, מה מדגיש הרמב״ם? האסון החמישי שקרה בתשעה באב, שחרשנו נוסרופוס את ההיכל, לקיים מה שנאמר, ציון שדה תחרש, כי זה תחילת הגאולה. זה שתונוסרופוס חרש את זה, הוא הביא את זה למצב של היה זרחה כאפר הארץ. מכאן ואילך מתחילה רק צמיחה. אם ככה נוכל עכשיו בעזרת השם להבין יסוד נפלא. כדי להביא לצמיחה זה לא מספיק שחורשים את בית המקדש. עם ישראל, כותב הזרע ברך, יש יסוד נפלא. חוץ מעם ישראל בבית המקדש, כשבית המקדש בתפארתו ישנם שני דברים. ישנו עם ישראל בתפארתו, וכתוצאה מזה שבית המקדש בתפארתו, ישנה תוצאה נוספת. מה התוצאה הנוספת? שקרנו של ישראל מרומם בגויים. שכל הגויים באים מכל העולם לעבוד את השם, בכך מתרוממת קרנו של ישראל. אם רוצים צמיחה של גאולה, כותבים רבותינו, יכולים להגיע את זה רק באמצעות שני הדברים. א', שבית המקדש יחרב, וב', שכבודם של ישראל ירד עד לאפר. אלה שני דברים, שני יסודות, שכדי להביא אותם לזה, אז מתחילה הגאולה. אומר הזרע ברך, כתוב בתהילים מזמור צדיקים, אומר הילקוט שמעוני, מקולות מים רבים אדירים משברי ים אדיר במרום השם. אמר משה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, השפלת קולה של תורה, השפלת קולו של ביתך, והגבעת קולם של רשעים. השבעת את כל התורה, השבתת את כל בית המקדש, ומה התוצאה? אפשרת לגויים להרים את הקול שלהם. ריבונו של עולם, מתחנן משה, הגבה הקולו של תורה וקולו של ביתך. לכך נאמר, ביתך נאווה קודש השם לאורך ימים. אמר לו משה, לא בית המקדש הראשון שנחרב, לא בית המקדש השני שנחרב, אלא הבית השלישי שאתה תבנה, השם לאורך ימים, זהו הבית הנצחי. אומר הזרע ברך, מה כתוב כאן במדרש? יש מושג של קולו של הקדוש ברוך הוא, קול בית המקדש, ויש מושג של קולם של ישראל. כששני הדברים הללו יורדים, קולם של רשעים עולה. הולכים רבי עקיבא ורבן גבניאל ורבי לזר בן עזריה ורבי יהושע בדרך, ושומעים קול המונה מפלטה של רומי.
אז מה הם שומעים מפלטה של רומי? את כל אומות העולם עולה. אם כל העולם כולו עולה, קולם של הגויים עולה, פירוש הדבר, השבטת קולו של תורה, הורדת קולו של ביתך, התחילו הם לבכות. אמר רבי עקיבא, אם לא עוברי רצונו כך, לא עושי רצונו. הם לא נרגעו מזה. כשרבי עקיבא מביא אותם להר הבית, והם רואים שואל שיוצא מבית קודשי הקודשים, התחילו הם בוכים ורבי עקיבא מצחק, שואל אותם, מה אתם צוחקים? רבי עקיבא רואה אותם בוכים, שואל אותם, מה? רבי עקיבא צוחק, שואלים אותו, מה אתה צוחק? אמר להם, מה אתם בוכים? אמרו לו, אנחנו בוכים, שואל יוצא מבית קודשי הקודשים, מקום שנאמר בו, עזר הקרב יומת, ולא נזכה. אמר להם, לכך אני מצחק. אם אני רואה את המושג של ציון שדה תחרש, אני רואה את המושג של עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים. אומר הזרע ברך, מה כתוב כאן? אמר להם רבי עקיבא, רבותיי, אם אתם רואים את המושג הזה של ציון שדה תחרש, מכאן מתחיל רק הצמיחה. מכאן מתחילה הצמיחה של עוד ישבו זקנים וזקנות. אמרו לו, עקיבא נחמתנו, עקיבא נחמתנו, פעמיים, למה? עכשיו הם הבינו שמתחיל התהליך הזה של ציון שדה תחרש, מתחיל התהליך הזה שבית המקדש נחרש על ידי טורנוסטרופוס הרשע, אם הוא נחרש על ידי טורנוסטרופוס הרשע, מכאן מתחיל תהליך של צמיחה. אם יתחיל תהליך של צמיחה, אז גם קולו של רומי ירד. כל מה שהמושג הזה של קולו של רומי, שאתה שומע במרחק 120 מיל, זה רק בגלל שקולה של ישראל ירד לתהום. באותו רגע שיתחיל התהליך של עוד ישבו זקנים וזקנות בחובות ירושלים, גם כבר לא תשמע את קולה של רומי. קולה של רומי הוא חלק מהחורבן שנובע מציון שדה תחרש. אמרו לו, עקיבא נחמתנו, עקיבא נחמתנו, על שני דברים. עכשיו אמרו לו, אנחנו מבינים למה המונה של רומי גבוה. עכשיו אנחנו מבינים שכאשר ייבנה בית המקדש, ויתחיל תהליך של עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, גם כל המונה של רומי לא יהיה, כי אז קולה של תורה וקולה של ישראל יעלה למעלה. אם אלה פני הדברים, אומרים המפרשים, כך כותב הזרע ברך, תוכל להבין דברי גמרא. הגמרא במסכת חגיגה דפי עמוד ב', אומר הקדוש ברוך הוא, במסתרים תבכה נפשי מפני גבה. הקדוש ברוך הוא בוכה במקום שקוראים לו מסתרים. יש לקדוש ברוך הוא מקום שנקרא מסתרים, והקדוש ברוך הוא בוכה בו. שואלת הגמרא, על מה בוכה הקדוש ברוך הוא? אמר רב שמואל בר יצחק, מפני גאוותן של ישראל, שנטלה מהם וניתנה לעובדי כוכבים. הקדוש ברוך הוא בוכה על כך שעם ישראל שנמצא ברום המעלה ירד לתהום, וקולה של ישראל מרומם, על זה הוא בוכה. רב שמואל בר נחמני אמר, מפני גאוותה של מלכות שמיים, שכבוד שמיים יתחלל בגויים. אומר הזרע ברך, הנה יש לך את שני הדברים שקורים כתוצאה מהחורבן. יש לך חורבן הבית, אז ירד מלכות שמיים, התוצאה הבאה אחרי זה, שכבודם של ישראל ירד לתהום. אומרים לנו חז"ל, מה קרה בתשבוב? תשבוב חרשת ונוסרופוס הרשע את ההיכל, מה היה אז? פסק הכבוד של שמיים שהיה בזמן שבית המקדש קיים. ונחרשה ביתר, מה קרה בחרישת ביתר? אומר הירושלמי, ירד קרנו של ישראל. הקרן של עם ישראל ירדה בחרישת ביתר. ירדו גם החורבן שגרם לחורבן הבית, ירד כבוד שמיים, וגם קולה של רומי עלתה, ובכך ירד קרן ישראל. אם ככה, באותו רגע שנחרשה העיר ירושלים, ההיכל נחרש, באותו זמן ביקשו את רבן גמליאל להריגה. למה ביקשו אז את רבן גמליאל להריגה? התשובה היא פשוטה מאוד. כיוון שאם רוצים להביא לתוצאה של צמיחת עם ישראל, להצמיח את עם ישראל, להביא לגרעין שיתבטל, לגרעין שיגיע לריקבון, צריכים גם להוריד את קרן ישראל, גם להוריד את קרן השכינה. וכשנגיע למצב של ציון שדה תחרש, מכאן מתחילה צמיחה. אם ככה, רבי אליעזר זעירא, שואלים אותו, וכי ראוי אתה להתאבל על ירושלים? אמר להם, מה קורה לדקל שקוצצים אותו? משלמים על הפירות או לא משלמים על הפירות? מה הוא רצה להגיד להם? אמר להם, רבותיי, תדעו לכם, שכשחרב הבית, לא רק נחרב הבית, זה לא רק האסון של נחרב הבית.
יש לזה שלב נוסף. מה השלב הנוסף? התוצאה שיש מחורבן הבית, נחרב הבית, אבל גם ירדה קרנה של ישראל. הפירות שהיה לנו בבית המקדש, זה לא רק שהיה בית המקדש, גם קרן ישראל הייתה ברום המעלה. ומשחרב הבית, גם קרנו של ישראל ירדה בגויים. הרוגי ביתר ייתנו לך דוגמה לזה. אומר הירושלמי, לכן תקנו הטוב והאמיתי בבוני ירושלים. למה בבוני ירושלים, אומר הירושלמי? כשחרב את המקדש, ירד קרנו של ירושלים. שהרוגי ביתר נהרגו, והעיר ביתר נלכדה, ירד קרנו של ישראל. באו חכמינו ז"ל וקבעו את ברכת בוני ירושלים, הטוב והאמיתי בבוני ירושלים. כשיבנה בית המקדש, התוצאה תהיה שגם קרום קרנה של ישראל. זה השלב הבא. זה השלב הבא שאומרים לנו חז"ל, כתוצאה מבניין ירושלים, גם קרן ישראל יתרומם. אם ככה, נוכל עכשיו בעזרת השם להבין יסוד. אומרים לנו חז"ל, עם ישראל לקה בכפליים ומתנחם בכפליים. לקה בכפליים, נחרב הבית וירד קרן ישראל. מתנחם בכפליים, כי כשתיבנה ירושלים, גם קרנו של ישראל תתרומם. אומר לנביא, חטאו בכפליים, לקו בכפליים, והנחמה היא בכפליים. כשרבי עקיבא מנחם אותם ואומר להם, רבותיי, כשיבנה ירושלים, לא רק שירושלים תחזור לרמתה, גם קולה של רומי תרד לתהום. שני הדברים נרוויח. לכן ישעיהו הנביא, שהוא נביא הנחמות, הוא מנחם את עם ישראל, לא רק שירושלים תיבנה, הנחמה היא כפולה. ירושלים תיבנה, וכשתיבנה ירושלים, גם הקרן של עם ישראל יתרומם. אם ככה, נוכל עכשיו ללכת לשבת נחמו עם מהלך חדש בשבת. אני בטוח שבכל בית יהודי בארץ ישראל, בעולם כולו, ישנו שיר ששרים אותו בשבת קודש. את השיר הזה חיבר יהודי בשם ברוך חזק, זה השם שלו, הוא חיבר את הפיוט, השומר שבת, הבן עם הבת, לכל ירצו כמנחה על מחוות. אמנם זה מופיע בסידורים של בני עדות אשכנז, אבל אני בטוח שגם בני עדות ספרד זה מופיע אצלהם, למרות שחלק אמרו לי שאצלהם זה אין את זה, לא שרים את זה. אבל אני חושב, איפה שרוב הציבור אני חושב ששר את זה. בפיוט הזה מופיע קטע מאוד מעניין. ואשרי כל חוכה, מה ההמשך? תשלומי כפל. מי משלם כפל? גנב. אז אני רוצה לשאול אתכם, אתם שרים את זה כל שבת. מי זה חוכה? אתם יודעים מי זה חוכה? למי קוראים חוכה? זה נשמע בספרדי, חוכה לסניורה. אבל מי זה החוכה? מי זה חוכה? יהודי, למה קוראים לו חוכה? למה לא קוראים לו יהודי? מייחל, מחכה. יפה, אז מחכה, מי שמחכה נקרא חוכה. ואשרי כל חוכה לתשלומי כפל. את מי הוא גנב שמגיע לו תשלומי כפל? מי גנב ממי שמגיע כפל? על פי מה שאמרנו פה, זה פשוט מאוד. ואשרי כל חוכה יקבל השבת, נחמו נחמו, תשלומי כפל. זה פשוטם של דברים. יופי. אז עכשיו שנשאיר את זה, נגיד בבית, מה זה חוכה ומה זה כפל? תגידו, נחמו נחמו עמי. טוב, זה תשובה פשוטה, אבל אנחנו רוצים לצאת איזה דובדבן לכבוד שבת נחמו. ולא רק דובדבן, אלא עם קצפת. אנחנו נתן לכם גם דובדבן, גם קצפת, ועוד פנינה חוץ מזה. שהלכתי לחפש מה זה ואשרי כל חוכה לתשלומי כפל, מצאתי ביאור נפלא של הרב ברוך שימן שניאורסון, ראש ישיבת שיבין, הוא אומר רעיון נפלא. הוא אומר, למה משלמים כפל? למה הגנב משלם כפל? אז הוא אומר, כתוב בגמרא, למה החמירה התורה בגנב מבגזלן? שואלת הגמרא, אומרת הגמרא, אמר רבי שמעון בר יוחאי, הגזלן לא מפחד מאף אחד, לא מבני אדם ולא מהקדוש ברוך הוא. הגנב מפחד מבני אדם, מהקדוש ברוך הוא לא מפחד. לא רק שהוא לא מפחד, הוא מבקש ממנו עזרה, דיברנו על זה. הוא נותן לו תרומה לקדוש ברוך הוא שיעזור לו לפני שהוא הולך לגנוב. אז הוא לא מפחד מהקדוש ברוך הוא, מבני אדם הוא מפחד. אומרת הגמרא, מי שמפחד מבני אדם ולא מפחד מהקדוש ברוך הוא ישלם כפל. אומר הרב שניאורסון, בן אדם כשהולך לו טוב, הכל הולך לו, הוא רואה את הקדוש ברוך הוא, ברוך השם הקדוש ברוך הוא, כל מה שאני עושה מצליח, כמו שהשיר אומר, וכל אשר יעשה יצליח,
כל מה שהוא עושה הוא מצליח, אז הוא יודע שהקדוש ברוך הוא נמצא איתו. בסדר גמור. אבל מה קורה, רחמנא ליצלן, אדם נמצא בצרה, אדם נמצא במצוקה, הוא אומר, ריבונו של עולם, עזבת אותי. ריבונו של עולם, נתת לי ללכת לבד. הוא לא רואה שהקדוש ברוך הוא נמצא איתו בצרה. אומר הרב שניאורסון, אבל מה קורה בן אדם שרואה את הקדוש ברוך הוא גם בערפל? מעט כל שוחה שוכן בערפל, הוא יודע שגם במצב שהוא נמצא בערפל, הקדוש ברוך הוא שהוא שוחה למעלה נמצא איתו ביחד. אומר הרב שניאורסון, אז מי שלא רואה את הקדוש ברוך הוא מקבל כפל. מי שרואה את הקדוש ברוך הוא גם בטוב וגם ברע, מגיע לו תשלומי כפל. כך אומר הרב שניאורסון, ביאור על הפיוט הזה. נפלא. שמעתי בשם האדמור מסדיגורה, ביאור נפלא. לפני חצי שנה בערך דיברנו על אותיות מנצפח. מישהו זוכר? דיברנו על אותיות מנצפח. בהרחבה, שיעור שלם נתנו על המנצפח הזה. המנצפח הזה זה אחד הדברים התמוהים. אחד הדברים התמוהים בו, שאנחנו אומרים מנצפח ולא כמנפץ. הסדר של המילים צריך להיות כמנפץ, לא מנצפח. אז בזמנו ששאלנו, השארנו את זה בסימן שאלה, לא ענינו תשובה. עכשיו אנחנו בעזרת השם רוצים לתת תשובה. במדרש פרק רב אלעזר פרק ממחת אומר המדרש ככה. אותיות מנצפח סוד הגאולה. חמש אותיות, כל אות מסמלת גאולה. אברהם אבינו נגאל בחף, שנאמר לך לך. יצחק נגאל במם, שנאמר לך מאימנו. נון נגאל בו יעקב, שנאמר הצילי נינה. פי נגאלו ישראל ממצרים, שנאמר פקוד פקדתי. באות צדיק עתיד הקדוש ברוך הוא לגאול את ישראל, בסוף מלכות רביעית, שנאמר צמח צימחתי לכם. הגאולה האחרונה תהיה באות צדיק, כולנו מחכים לה. זה הגאולה האחרונה. מביא הרד"ל שם בפרקת רב אלעזר, דברים שכתב רבי שמשון מאוסטרפולה. ארבע גאולות כבר היו, אחת עוד לא הייתה, כולנו מחכים לה. והוא דאמר הנביא ישעיהו, מכנף הארץ זמירות שמענו. ממחף נון פי זמירות שמענו, זה כבר גאולות שכבר היו. צבי לצדיק, העוד צדיק עוד לא הייתה, כולנו מחכים לה. עד כאן הכל בסדר גמור. אומר האדמו"ר מסדיגורה, זה מה שכתוב. ואשרי כל חוכל את השלומי כפל. מי שמחכה לעוד צדיק הכפולה, שהיא צדיק רגילה וצדיק כפולה, ואשרי כל חוכל את השלומי כפל, מחכה לצדיק הכפולה, הוא יזכה לגאולה. כך מביא אדמור מסדיגורה באור נפלא. אז יש לנו עוד ביור, מה זה ואשרי כל חוכל את השלומי כפל. עד כאן זה דובדבן. עכשיו אני רוצה את הקצפת. במדרש פליאה אומר המדרש כך, מנצפח הוא סוד השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. רבותיי, מה עושים עם זה? מנצפח הוא סוד השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. איך הגעת למנצפח עם השם מלך? כשהסתכלתי על המדרש בהתחלה, אמרתי, וואו, יש כאן פתרון. מה הפתרון? השאלה שמי שאומר השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד, מיד חושב על עצמו, זה לא כסדר. למה זה לא כסדר? צריך להיות השם מלך, השם מלך, השם ימלוך. אומר המדרש, בטח קשה לך, למה אומרים מנצפח, זה לא כסדרן. גם השם מלך, השם מלך, זה גם כן לא כסדרן. תירגע, הכל בסדר. חשבתי, המדרש רוצה להוציא אותנו שנהיה רגועים. יש כבר עוד אחד לא בסדר, גם זה לא בסדר. הכל בסדר. כך חשבתי. בא אחד המבארים שם על מדרש פליאה ואומר דבר נפלא, איזה מרגלית. הוא אומר, קשה לך, למה קוראים לזה מנצפח? אומר המדרש, שבגלל השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. מה הקשר? פשוט מאוד אומר. מם ומנצפח, יש לך מם ונון. כמה זה מם ונון בגימטריה? כמה? 90. מם ונון, אחרי זה בצדי, כמה זה בגימטריה? 90. כמה זה פח בגימטריה, פי וחף? 100. אומר המבאר שמה, מלך 90, מם למד חף 90, מלאך 90, ימלוך 100. היות ורצו לומר לך במנצפח שזה סוד הגאולה, זה סוד של השם מלך, השם מלאך, השם ימלוך לעולם ועד, הגאולה בו תבוא. איך רומזים לך בחמש אותיות של מנצפח? השם מלך זה מם ונון,
השם מלך זה צדיק, השם ימלוך זה מאה. מאה זה כבר פח, צריך את החף בסוף. לכן הוא כותב את חף בסוף ולא בהתחלה. לכן הוא לא כותב כמנפץ אל המנצפח, לומר לך שהשם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. נחמו נחמו עמי, אומר אלוקיכם, הנחמה בוא תבוא, כי אתה השם באש הצעת, ובאש אתה השם עתיד לבנותה. הקדוש ברוך הוא בעל הנחמות, ישלח לנו נחמה, וישלח לנו את גואל צדק במהרה בימינו, אמן ואמן.